מסוכנת במיוחד שצוברת תאוצה בתקופה האחרונה בחסות המחסור החריף בשמן הזית. הלאה חברים, שמן גן עדן, תבואו, תקנו, תרוויחו. לא ברור עדיין מי עומד מאחוריה, מה שכן, מחירות שמן הזית המזויף, שאסור לצרוך אותו בשום פנים ואופן, הולכות ומתרחבות בתחפושת של מצד אחד שמן זית איכותי שמיוצר בישראל, ומהצד השני עם תג מחיר נגיש במיוחד. מצאתי פרסום מרשים מאוד בפייסבוק, אטרקטיבי מאוד, גם במחיר, עם כשרות ועם תו איכות. במודעות האלה ברשתות החברתיות רבים מכם ודאי נתקלו, הן מזמינות אתכם לקנות שמן זית איכותי, כזה שכבר אי אפשר למצוא על המדפים בסופר במחיר אטרקטיבי, וזאת השיטה. בשיחת טלפון פשוטה או בהתכתבות בוואטסאפ תוכלו להזמין את המחאה לפתח הבית תוך כמה שעות. אם תתעקשו תוכלו לקבל לפני הרכישה טעימה של השמן, כדי לוודא שאתם עושים את הבחירה הנכונה. זה מגיע עם תו איכות, שמן ישראלי? כן, כן, בטח. תו איכות של שמן הזית, זה כאילו שמן זית מקורי, לא מזויף. שמן זית מקורי, לא מעורבב, לא שום דבר. לפני שמשלמים שקל אחד, תאומים, נותקים. הוא אמר שהוא ייתן לי לטעום כשהוא יביא לי. ובאמת כשהגיע, הוא נתן לי כוסית לטעום. והכוסית הייתה משכנעת מאוד. בליבי אמרתי, למה הוא לא מזג לי מהפח? דקה אחרי זה, כשהכנסתי את הפח הביתה ומזגתי, רציתי להראות לאשתי איזה מציאה קניתי, הבנתי שנפלתי. שמן הכפר, הזקן, גן עדן, הזהב, הם רק חלק מהשמות שמעניקים המפיצים, לככל הנראה אותו פח שמן מזויף שנמכר בכמה זהויות, כולן אינן ראויות למאכל. תגיד, ואפשר לטעום לפני? שאני קונה? בטח, בוודאי. ואתה נותן לי אבל לטעום מהפח עצמו. כן, לא ממשהו אחר, כי אני רוצה לוודא מהפח עצמו. יוסי למשל רכש גלון משמן זית הכפר מדליית אל כרמל, וגם הוא נפל בפח. קפצה לי הודעה בפייסבוק ששמן זית הכפר מדליית אל כרמל, התקשרתי אליו, הגיע אליי עם הפח. אחרי חצי שעה פשוט באתי לטעום את השמן, זה לא שמן זית, זה אפילו לא שמן סויה, אני באמת לא יודע מה זה. התקשרתי אליו, אומר לי, לא, זה פה ושם, אתה תבוא להחליף לי, כן, אני אבוא, לא הגיעו, נעלמו. רבים ממי שהבינו שקיבלו שמן זית שלא ניתן לעשות בו שימוש, ניסו לדרוש את כספם בחזרה, והתקשרו לאיש הקשר שמכר להם את השמן, אך ללא הועיל. לא מצליח להשיג אותם, הם חסמו אותי בטלפון, כמו שחסמו את האחרים. אחרי האירוע אני חזרתי אליו, הוא חסם אותי. הם מופיעים בכמה שמות. שמן הזקן, שמן הזהב, הם פעם אומרים שהם מירקה, פעם הם מאוספיה. חשוב להדגיש, המוכרים מבטיחים שמדובר בשמן זית קטית מעולה שעומד בכל תקני האיכות, וגם מחזיק בתו האיכות של מועצת הזית. עדי, שמן זית הזהב, שמן זית הכפר, שמן זית הזקן, ויש עוד המון מותגים כאלה, הם טוענים שענף הזית נתן להם את תו האיכות. זה נכון? הם קיבלו? מה פתאום? הילי, מדובר על עוקץ. פה פשוט עקצו את הציבור. כדי להוכיח שמדובר בהפך הגמור, שלחנו את השמן החשוד לבדיקת מעבדה. שמן זית הזהב, ראוי למאכל אדם? כשאדם כותב שמן זית ומערבב דברים בהיסח הדעת או בגניבת דעת, הוא לא ראוי למאכל אדם, כי אתה לא באמת יודע מה הוא ירבב שם. שמן זית גן עדן, גם כן המון אנשים קנו אותו. גם כאן אנחנו רואים שפרופיל חומצות השומן של שמן גן עדן לא מתאים לפרופיל של שמן זית. שמן זית הכפר, אנחנו קיבלנו המון תלונות על שמן הזית הזה. יכול להיות שיש פה איזושהי כמות של שמן זית, אבל זה לא פרופיל של שמן זית טהור. מלך השמן, גם עליו יש המון תלונות. ואכן המעבדה מאשרת, על פי פרופיל חומצות השומן, שזה לא שמן זית. זה עושה רושם שמדובר על ישות אחת שמחליפה פרצופים ברשת החברתית, עם דגל גדול וביחד ננצח, מה שנקרא ביחד נזייף. בשבועות האחרונים הוגשה תלונה במשטרה לאחר שמאות ישראלים טענו, רימו אותנו. אך נכון להיום, מפיצי שמן הזית המזויף ממשיכים למכור מוצר שאינו ראוי למאכל.